בוקר טוב, יום שישי, שנכנס אדר מרבים בשמחה, א' באדר שני. צא ולמד, אחיו היה עובד עבודה זרה, כמה כיבד לספר תורה, והכניס עצמו במלחמה עצומה, מבלי לזלזל בכבוד התורה, ואנחנו בעוונותינו הרבים מזלזלים בכבוד לומדיה, אשר חמורה מספר תורה, כדאמרינן, אנה בבלי טיפשי, דקיימי קמי ספר תורה, ולא לפני תמידי חכמים, אשר הם עיקר התורה וחוכמת אלוקים בקרבה. והוא החולי הרע אשר אצלנו, שגורם רעות רבות בעוונותינו הרבים, על אשר ירדה התורה ואין מקים דגלה. והיות אבותינו היו טובים מאיתנו, אמר המקונן, אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו עוונותיהם סבלנו, שפירושו לפי דעת הארי, שאמר, עד אמרינן, משה אמר, פוקד עוון אבות על בנים, חזקאל אמר, איש בחטאו יומת, שלא ביטל יחזקאל דברי משה, רק בחטא שהוא שוגג. אין הבנים נענשים בסיבת האב, וזהו שדייק איש בחטאו יומת, אבל במזיד, אף בנים נענשים בסיבתם, ולכך דייק משה פוקד עוון אבות שהוא מזיד. אם כן, זוהי הכוונה. אבותינו חטאו ואינם, רצה לומר חטאיהם אינם, כי אין אנו נענשים על ידם. אבל אנחנו, עוונותיהם סבלנו, כי בעוונות אנו נענשים בסיבתם. אבל חוץ לדרכו נראה, כי כל הגדול מחברו, עונשו גדול, וכמאמרם הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים, כחוט השערה, דכתיבו סביביו נסערה מאוד. אצל גדול, חטא קטן, לגדול יחשב, לעיקר מעלתו. אצל קטן, לפחיתות ערכו, גדול לקטן יחשב לפי ערך הגדול. ולכך, ראשונים שהיו יקרי ערך ומעלה, כאשר עשו רק שוגג, תכף היה עונשם מהשם. ואף השם עלה במחלותם. אבל אנחנו, בגלל שאנחנו כתני ערך, אפילו אם עושים כזה, נושאים וסובלים מעוונות, מבלי יקרה כיליון. דהיינו, אם אנו עושים דברים אשר אצלם היה נחשב לעוון, כי זה מה שאצלם נקרא עוון, אינו נחשב אצלנו אפילו לשוגג, כי אין לנו דעת כל כך להשיג העוון והמרי והפגם בחטאינו. וזוהי כוונת המקונן על שפלות הדור. כי ראשונים היו טובים אל. וכי ירדו הדורות מטה-מטה, אמר אבותינו, חטאו ואינם, כאשר עשו רק חטא עינם, כי היה בהם חרון השם, כלומר הם שילמו מיד את המחיר. אבל אנחנו עוונותיהם, פירוש, אנחנו עושים מה שהיה אצלם נחשב לעוון. ומכל מקום סבלנו לרוב פחיתות ערכנו. ודבר גדול דיבר הנביא בזה, להודיע כמה בעוונותינו הרבים נתקלקלו מדרגת הדורות. ואם זה במאיר מיהו, אנחנו בעוונותינו הרבים כעטלפים לא ראו אור. וגם בעוונותינו הרבים מזמן החורבן היה הכל לסיבת ביזיון התורה. והעבירה גוררת העבירה, שעל ידי כן מתלוצצים בלומדים, ואינם שמים הלב להוכיח איש את רעהו בלב תמים. ואמרו במדרש, אילו זכיתם, הייתם קוראים, כי ביום הזה יכפר עליכם מכל חטאותיכם תתאר. ועכשיו שלא זכיתם, אתם קוראים חטא חטא ירושלים, טומאתה בשוליה. ואמת כבר אמרתי בזה, כי ידוע מה שכתבו המקובלים, כי צריך להיות בין מתן תורה ליום הכיפורים, 3 פעמים 40 יום, כנגד 120 שנה של משה. ואמרים במדרש, החודש הזה לכם, זוהי תחילת התורה. וראוי היה ליתן להם אז לישראל, כל התורה. אלא שחטאו במצרים, ונשתהה מתן תורה עד העצרת. כי מנו 49 ימים. והנה ידוע בירושלמי, ובא בתוספות, כי בבית ראשון חרב הבית, באלף אב. ואז היה התענית. אם כן, אילו זכו במצרים, זה לא כתוב בירושלמי, בדיוק כך, זה אפשרות בירושלמי. אילו זכו במצרים, היה מתן תורה בראש חודש ניסן. יום שנאמר בו החודש הזה לכם, והוא היה 120 ימים של אחריו באלף אב, ואז היה יום הכיפורים, אלא בשביל שלא זכו ונתעכבה תורה. כלומר, אם היו זוכים, אז רגע, בבית ראשון היה מתן תורה בחודש ניסן, והחודש הזה, ו-120 אחר כך היה יום כיפור. אלא בשביל שלא זכו, נתעכבה התורה, ולידי כך נתגלגלו עוונות שנשתהו במדבר, לגרם שליחת המרגלים, והגיעו לבכי בלילה הזה לדורות כנודע. אבל כוונת הדרוש פה, כשנבין, במדרש בליל חורבן, בא אברהם לבית המקדש, והיה הקדוש ברוך הוא מטייל עמו ארוכות וקצרות, אמר לו, מה לידידי בביתי? אמר לו, בני היכן? אמר לו, גלו. אמר לו, לא מעלו, לכתיב שר קודש יעברו מעליך, ועוד ששונאים זה את זה. כבר דרשתי בזה פעמים רבות כללו של דבר, להבין העניין בקצרה. כי צריך להבין מה היה העניין בזה הטיול. מה זה הסיפור הזה שהוא מטייל בליל תשעה באב? וכי הזמן גרם לטייל? וגם השאלה,
מה לידידי בביתי אינה מובנת, ומכל שכן שאר דברים. ושאלת בניי איכן הם, גם היא לא ברורה, וכי לא ידע, שבעוונותינו הרבים גלו בראש גולים. בעזרת השם, נמשיך ביום ראשון.